יאללה. היי, היי צילי. שלום, ברוכים הבאים לתזוזמן, עוד פרק מתל אביב הפעם. היי ציפי. יפה מאוד שאמרת ציפי, יפה מאוד. ואנחנו פה ביחד, תזוזמן זה ביחד, ואנחנו כל שבוע מזמינות אנשים שאנחנו רוצים להכיר אותן, רוצות. אותם רוצות, ורוצות לשמוע דעות אחרות משלנו, כי אנחנו, יש לנו אותה ילדות, אנחנו באותו גיל נגיד, אבל יש לנו אותה ילדות, תיקר דיזנגוף, אז גדלנו שם שתינו, כפי שכולם יודעים כבר. יאללה, די, מספיק. ועכשיו אנחנו שתי אורחות. צילי תציגי. יש לנו את קטי בר, נכון. ויש לנו את חמוטל גורי. נכון. ואתן יודעות, בנות, שציפי, אני לא יודעת קטי כמה, כי את קטי אני מכירה. אני לא יודעת כמה תוכניות ראיתן, אבל ציפי כל הזמן, כל הזמן אומרת, האימהות, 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 האימהות. אז הבאתי את האימהות. ביקשתי מקטי מחמוטל שתצטרפנה אלינו ותספרנה לנו על תנועת המחאה, תנועת מחאה חזקה, בוטה והכרחית. ספרנה לנו קצת מה קורה. רגע. קודם כל, כי את צריכה עוד קצת להציג כל אחת מהן. לא, שאין תצגנה כל תצגנה? אחת את טוב, עצמה, טוב, ואנחנו ניכנס טוב, לזה. אנחנו דרוכות. מי מתחילה? קטי. יאללה, קטי. אוקיי, אני קטי, קטי בר, כמובן תל אביבית. באה מעולם האומנות, כמו שאתם רואים, הבית הוא מיני גלריה קטנה. שנים של עיסוק ביזמות בתחום עולם האומנות, הוצאה לאור, אוצרות, ליווי אומנים, פרויקטים בתחום האומנות, כמעט 40 שנה. וואו. של עשייה. ויש לך בת אומנית? יש לי בת אומנית שחיה בניו יורק, קונטיקט עכשיו, לא מזמן הייתי שם. טלפונים, טלפונים. הכי לכבוד. כן, ואחד הדברים המרתקים שקרו לי בחיים במובן האישי, המפגש האישי שלי עם המחאה, זה היה מפגש של חלקים אחרים בקיום שלי ובתודעה שלי שלא ידעתי שהם היו קיימים בכלל. האקטיביזם, היזמות, הלהוביל, להיכנס בקירות, להאמין בדברים בלתי אפשריים שיקרו, הם סוג מי שיוזם ועושה פרויקטים, לא משנה באיזה תחום, אבל בתחום האקטיביזם, תמיד זה נראה לי מקום של אין לי מושג למה אנשים קמים בבוקר ועושים את זה, ובשביל מה הם נאבקים או איך הם מצליחים לגייס את הכוחות האלה לעשות את זה, אבל תמיד הייתי שם מאחור, כאילו תמכתי, הלכתי להפגנות, הזדהיתי, כמובן עשיתי כל דבר, כי אני חושבת שמה שצריך לעשות, ופה זה היה המהלך באמת של אינסטינקטיבי לגמרי, לא מתוכנן, של להגיב למציאות קיומית מאוד מאוד אלימה שהייתה לנו לפני שנה. אנחנו מדברות ממש לפני שנה, ב-22 ביולי, היום הראשון שהגענו עם אפודים צהובים. ואני זוכרת שביום הראשון הגענו ולא ידעתי מה אני עושה, והייתי חייבת להיות 3 ימים בבית מלון, ואז התקשרתי לצילי ואמרתי, צילי, אני חייבת שמישהו יעזור לי עם הבית מלון, אני לא יודעת איך מסתדרים, אז כמובן היה לי את הלילה, את 3 ימים הראשונים שם, כדי להבין מי נגד מי, ולהביא את האפודים, ולהתארגן מול האימהות, ולהישאר בירושלים, אז הייתי במלון המלכים, בזכותך, תודה צילי. את האבן הראשונה במאגר. האימא הראשונה שגויסה. נו, קטי? לא, עכשיו חמוטל. חמוטל, כמובן. היי, אז אני חמוטל גורי, אני ירושלמית, אני יועצת ארגונית, מנחת קבוצות, ומספרת סיפורים לשינוי חברתי, ואני אקטיביסטית פחות או יותר מאז שאני זוכרת את עצמי, אני חושבת. אני גם פמיניסטית, אתם לא רואות, יש לי פה שלט, אני אראה לכם. Proudly feminist. יש לי, אני מרגישה שיש לי מזל גדול שאני גם אקטיביסטית פמיניסטית וגם חלק גדול מהעבודה המקצועית שלי היא בעולם הפמיניסטי ובשדה הפמיניסטי. ואפרופו כיכר דיזינגוף, הצריף של סבי וסבתי, ישראל וגילה גורי מצד אבי,
היה איפה שהיום יושב הדיזינגוף סנטר. דיזינגוף סנטר. וממש כמה בתים ממנה, מאיפה שהיא נולדה. נכון, כן. אז אנחנו... גליציה של דיזינגוף. זה ממש נראה כמו גליציה של דיזינגוף. הם בטח הכירו את אמא שלי שהיה לך פרפומריה בכיכר דיזינגוף. מאוד יכול להיות, מאוד יכול להיות. איזה עולם. בכל אופן, הצריף כבר מזמן לא שם, במקום זה כמובן יש את הדיזינגוף סנטר, אבל... כמובן. את גם מתעסקת בשירה, בחקר שירה עברית וערבית, נכון? אני את התזה שלי כתבתי על סוכנות פוליטית של שירה, וכתבתי את זה בין היתר על משורר נפלא בשם סלמן מסלחה, שהוא משורר פלסטיני-ישראלי, ממרר, שהוציא ספר שירים בעברית. אני עצמי לא כותבת שירה, אז השארתי לאבי. הבן שלי הוא מוזיקאי, הוא עושה היפ-הופ, אז הוא כן כותב, הוא כותב מדהים, כותב באנגלית. אבל אני, אם קטי באה מהעולם של האומנות החזותית, ושם העוצמות שלה והיכולות שלה, ושל אינטליגנציה חזותית מדהימה, אני באה מהעולם של אינטליגנציה ורבלית. משושלת מפוארת של אנשים ורבליים. אני בלשית של טקסטים. אני, העולם שבו אני מרגישה שאני שוחה, זה העולם של טקסטים, טקסטים. גם ספרותיים וכולי, אבל גם אני נשבטתי בקסם של הסטורי טלינג, של העניין הזה של כוח של סיפורים. ואני עובדת הרבה מאוד גם על הקשר הזה שבין האופן שבו אנחנו יכולות להשתמש בסיפורים בכל מיני צורות, כולל קולנוע. קולנוע זה דרך מדהימה לספר סיפור. כדי לחולל שינוי, לחולל שינוי. תשמעו, אני לא יודעת, צילי, אולי את ידיע, אתם תצטרכו לעזור לי, כי אני פה במצב של הרבה שר וגש, משהו כזה. כי אתם בשכן נוגעות בדברים שבאמת אני הייתי סוחבת מהתיכון. שא' זה שאלות על accountability, מי אחראי למה שאנחנו ולמה שקורה סביבנו. accountability זה בא אצלי בכל סיפור כמעט, והדבר השני זה באמת אלימות. זאת אומרת, מאיפה זה בא? אבא שלי מברלין, ואני הכרתי טוב את התרבות הזאת, למרות שהוא מת שהייתי בת שבע. אבל אני מי, אותו שאלתי, איך אתה בא ואתה מעריץ את התרבות הגרמנית, וגתה וזה וזה וזה, איך נוצר דבר כזה? כזאת אלימות, עם כל התרבות, עם כל השירה? בקיצור, בין שתיכן, וואו. איפה מתחילים? מה שנקרא? שאלות קטנות את שואלת ציק. למה אנחנו בצוזמן? כי את השאלות הקטנות אני יכולה לראות את עצמי. אני חושבת, ככה, זה מעניין, כי אני פתאום מקשרת את זה לאמהות נגד אלימות, והגרעין, הליבה של, כמו שקטי הקימה את זה. אני חושבת שאלימות, מאיפה נובעת אלימות זה שאלה אחת, ומה מאפשר אותה זה שאלה שנייה. ויש הרי דיונים גדולים, האם אלימות היא בטבע האדם, זאת אומרת שזה משהו שקיים בטבע האדם, האלימות, ואנחנו עושים לה כל מיני סובלימציות, או מתעלים אותה לכל מיני כיוונים, זו שאלה מאוד גדולה. אני כחוקרת תרבות עסוקה מאוד במה מאפשר אלימות. והרבה פעמים, נכון, יש את האמירה הזאת שדברים איומים קורים כשאנשים טובים עומדים מנגד. ואני מאוד עסוקה בעניין הזה של העמידה מנגד והאי עמידה. כי גם כשאת חושבת על גרמניה, כן, בסוף שנות ה-30 וכל התקופה של מלחמת העולם השנייה והשואה, וגם אלימות שמתחוללת, אלימות פוליטית, אלימות מינית, כולי, שמתרחשת סביבנו, יכול להיות שהיא נובעת ממשהו רע או אלים בטבע האדם, אבל מה שמאפשר אותה, ומה שמאפשר במיוחד אלימות פוליטית מערכתית, זה הרבה פעמים עמידה מנגד, שתיקה ועמידה מנגד, וכמובן, ופה ככה אפרופו החשיבה הפמיניסטית, יחסי כוח שבעצם מאפשרים, במיוחד לאנשים בעלי עוצמה וכוח פוליטיים, לעשות מה שבא להם. יותר מזה, את מדברת על הכוח של הטקסטים, והטקסטים שאנחנו שומעים, הטקסטים שאומרים לנו, הטקסטים שמחדירים בנו, את הכרתית, ואת הכרתית, ואת גם בזה התעסקת.
אבל אני חייבת להגיד לכם משהו, כי את מתארת משהו שמאוד, אפשר לתאר את זה באופן מאוד חזותי. דודה של חבר טוב שלי בארצות הברית, היא בשנות ה-90 שלה, והיא ניצולת שואה, היא הייתה שחקנית גדולה בפולניה. דיברנו על זה פעם, היא אמרה שהדבר שהיה הכי קשה לה, היה שבצד שלהם החיים נעצרו, ובצד השני החיים המשיכו. והיא תיארה את זה ממש, זה כמו ללכת ברחוב, היה איזה מין קו דמיוני, אנחנו נתקענו, סגרו עלינו, ולידינו המשיכו ללכת ולא הסתכלו עלינו, כאילו אנחנו אוויר. היא אמרה שזה היה הרגע הכי קשה בכל בכל הדרך הזאת של המלחמה. ואני חושבת שזה רגע שיש בו המון אלימות, בלי להגיד כלום, אבל לקבל את המובן מאליו הזה, שמישהו לידך, שהיה חלק מהחיים שלך, פשוט נבלם בצורה דרסטית ובוטה, ואתה לא שם, ואתה ממשיך ללכת, ולא משנה למה. בין אם זה פחד, בין אם זה הסכמה, הלימוד שיוצאת מזה וחוסר החמלה וחוסר היכולת להגיב באופן מסיבי, זה שיתוף פעולה עם אלימות נורא חזק. כן, ואני מודה לך מוטל, שהיא דווקא, זה נשים נגד אלימות? זה אימהות. אימהות, סליחה, אימהות. אני באיזשהו מקום מודה לך, מכיוון שהשאלה הראשונה, אנחנו יודעים שהשמש מאירה גם על הצדיקים וגם על הרשעים. זאת אומרת, זה העולם. וזה אנחנו יודעים, השאלה באמת, מה עושים? ואני חושבת שזה שאת קוראת לאימהות, אני כל מיני אומרת שהאימהות, אני גם אמרתי, שכל האימהות, גם אצלנו וגם אצל הפלסטינים למשל, שכל האימהות, יום אחד נחליט על יום, שכל האימהות יעמדו בחוץ ואמרו, עד כאן. על מי דיברנו בזמנו? על דיזסטרה? מה זה היה? דיזסטרה. כן, אני ממש עם היידיש שלי. זאת אומרת, צריך באמת הכוח של האימהות, וזה לכן, הרעיון הזה. אבל קטי, את יכולה שנייה לקחת אותנו אחורה בקצר. איך זה התחיל, למה זה התחיל, מה קרה, מה היה, ובעצם את כל מה שאנחנו רוצים שיהיה, שממשיך ועדיין צריך. לא, בואי נעשה בקצר את ההלום, ומי עכשיו האלך נרחיב. מה שעשיתי זה להתעורר את הבוקר אחרי לילה מאוד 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 אלים, מאוד מאוד אלים, לא במובן הזה שיש שתי קבוצות כדורגל שמשחקות, ואז נכנס המשטרה ומישהו עשה משהו ואז זה מתפרץ לאיזשהו סוג של מאומה. לא, זה קהל הולך וקהל מותקף על ידי המשטרה. וזאת הייתה אלימות, שפה היה השבר הגדול ביותר. כי בדרך כלל כשאת רואה אלימות, אז תמיד קורה משהו שאתה רואה את שני הצדדים ניצים, ואז אתה לא באמת יודע בזמן נתון מה קרה ומי אשם, ואז אתה לוקח את העמדה אחורה ומתבונן, אבל פה זה לראות סרט רע, זה לראות מדינה, האזרחי עובדים ומפגינים, מותקפים על ידי משטרה, בין עם סוסים, מכתזיות, בכינון ישיר לפנים, לגוף, לנשים, לילדים, לעוברי אורח. יש סרטי וידאו מאותו יום של אמא בהיריון, הולכת עם העגלה, והמכתזית פשוט מעיפה אותה, בעודה כאילו זזה במרחק, כאילו רחוק מאוד מהאירוע עצמו, פשוט המכתזית עשתה סיבוב בירושלים, והמשיכה להטיז ולהשפריץ על אנשים עוברי אורח. זאת הייתה הנקודת מפגש להבין שבעצם אני האזרח, מותקף על ידי המדינה שלי, או מותקפת על ידי המדינה שלי. ויותר גרוע מזה, אני כאזרחית בת 60 פלוס, בעצם... לא אמרתי, אוקיי. זה סתם, רציתי להשוויץ, שאני נראה טוב. לא סקנה ממני. טוב, נו. ואחד הדברים שבעצם היה לי מאוד מאוד חשוב באותו רגע להבין, אני כאזרחית, אין לי מה לעשות ברגע הנתון הזה. זה ללכת הביתה ולפחד כמו מיליון נשים, או אני מזמה במספרים, אחרים כמוני שברחו מהזירה, כי זה היה אמצעי כל כך מופחיד, אבל בעצם מה שראינו זה ראינו את הצעירים, ואז הרגשתי את האימא יוצאת. וכשחזרתי הביתה, אני זוכרת את הלילה, אני לא ישנתי כל הלילה, קמתי בבוקר וכתבתי, יש לנו מה לעשות, אנחנו אימהות, אנחנו חייבות להיות שם, ולא רק להיות שם, כי אנחנו שם כמפגינות מן השורה, אנחנו גם עם אפוד,
אנחנו גם באים לומר לצעירים, הנה אנחנו כאן לשמור אליכם, ואפילו בחיבוק, במגע, בכל צורה אפשרית, ומול השוטרים להגיד, אנחנו כאן, אנחנו רואים אתכם. יש פה עניין משפחתי, אנחנו משפחה, יש פה חיים. ומשם באותו רגע זה באמת צמח בכל המובנים, זה גדל לממדים שתוך כמה שעות נהיו לי איזה 20-30 קבוצות של וואטסאפ, התקשורת, האנשים, ההתערבות של העולם, כאילו הקוסמוס קם ואמר, זה הדבר הנכון שצריך להיות כרגע כדי להכניס את הכל לפרופורציה. זה באמת היה הרגשה שבשבועיים הראשונים די חוזרנו על ידי התקשורת, וכל מיני וידאוים וסרטים, ועליי הצמידו, ועל חמוטל, וכל אחד שזזה מאיתנו הצמידו נקמייק, ונצמדו אלינו, והזמינו אותנו לכל תוכניות הרדיו והטלוויזיה והתקשורת, כדי לדבר על מה זה אומר, מה התפקיד של האימהות שם, כי מישהו חיפש נקודת איזון מבחינתי, ונקודת איזון שאתה יכול לראות אותה, לא רק לשמוע. וזה היה האימהות שם. אנחנו נראינו, אנחנו היינו בולטות, אנחנו היינו נוכחות, אנחנו היינו גוש של נשים, ונשים שהן אימהות. הצטרפו אלינו אבות, הצטרפו צעירים, אבל לאורך הדרך, לאימהות נהיה המון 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 משמעויות, שהטענו את זה כדי לא להישאר חבורת נשים שעומדת רק, אלא גם לנו יש סטייטמנט ומעורבות עם שאר הקהילות. אנחנו כבר הזכרנו מה שהיה בלבנון, על הקבוצת נשים, לא יודעת אם שמעתם על זה, יש סרט על זה. אבל זה סרט שאני לא יודעת אם זה היה אחד לאחד אמיתי. זה היה אחד לאחד, כן, זה היה אמיתי. שנשים חברו יחד, נמאס להן מאלימות, ונחביאו את כל כלי הנשק מתחת מתחת לבגדים, הם יצאו נגד הגברים. צעד לפני להגיד להם, אין שום דבר, אין מין, אין אהבה, אין נשיקות, כלום, עד שאתם לא מפסיקים עם המלחמות. כן. זה באמת חלום שרק נשים יכולות לחלום אותו, בעצם. אבל איפה אתן היום? איפה אתן היום? מה קורה היום ולאן? היום? אחרי שנה של אימהות ברחובות בכל ההיבטים, וחברנו לאימהות מהחברה האתיופית, וחברנו לאימהות מהחברה הערבית באום אל פחם, ולמדנו להבין שהאלימות לא תיעלם, ביבי הלך, בלפור נגמר, אבל האלימות עוד קיימת. היא הייתה לפנינו, רק אנחנו היינו עיוורות, תמיד אני מספר את הסיפור שיצאנו, אבל קיבלנו גם המון ריקושטים, שהנה הפריבילגיות מתל אביב התעוררו כי נתנו שתי צ'פחות לילדים שלהם. ולעומת, אחר כך שאתה הולך ולומד מה קורה בקהילה האתיופית, את מבינה איזה עולם, איזה גזענות, איזה אלימות מופנית כלפיהם, ואיפה העיוורון, נקודת העיוורון שלנו שם. ואותו דבר לגבי החברה הערבית, ולהגיע לאום אל פחם ולהיפגש עם האימהות, ולראות באיזה אלימות הם מתמודדות. אלא אימהות החרדיות לא הגענו, אבל נפגשנו כן עם הצעירים החרדים בכמה וכמה סיטואציות, אבל כבר היינו הרבה יותר ערניות וקשובות ורואות מה קורה מבחינת האלימות המשטרתית. אבל כמו שאת אומרת, זה לא מתחיל ונגמר עם ביבי, ביבי הוא חלק ממערך שהסביבה יצרה כדי שזה יתאפשר. אז שלב אחד היה להוציא את ביבי מבלפור ולהכניס מישהו אחר, אבל השלב הבא צריך עדיין להמשיך בכל התופעה האלימה בחברה, שזה לדעתי תהליך נצחי, כי נכנסים כל הזמן דורות חדשים אלימים, וכל הזמן צריך לנקות, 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 ולהבעיר את כל העשבים השוטים. זה מסובך נורא. האמת היא שזה מכל עבר. זה בא ליומן. זאת אומרת, בשאלה, איך משנים את הטקסטים? איך משנים? איך אחד השוטר שעמד שם, והפעיל את הפחזנית, איך זה נקרא פחזנית? פחזנית. להם זה היה פחזנית. איך אותו שוטר, יש לו אמא ויש לו אבא, ואולי יש לו אחות, ואולי יש לו ילד, אני מרתק אותי לדעת מאיפה מוציאים את האלימות הזאת, ואני הרבה פעמים שואלת את עצמי, מה יביא אותי להיות אלימה? יש משהו.
אם מישהו יבוא ויפגע לי בילד. אבל כשמישהו מרגיז אותך... לא, אני מדברת על אלימות אחרת, צילי. לא, אלימות היא אלימות. את מדברת על אלימות פיזית? בכלל. אלימות בהתנהלות. האם בי, בך, בך, יש לנו אלימות? בכולנו. בכולנו. אולי זה מורדם, אולי זה קטנצ'יק, אבל אני רואה שהם נורא מרגיזים. האם קרה לכם? כי אני כבר סיפרתי, זה לי פעם קרה, שאני הייתה... הפגנה גדולה בירושלים, היו שם המון מתנחלים, ואני אמרתי, אני רוצה לבוא לראות, ואני באתי ועמדתי מול קבוצה, ופתאום הרגשתי גל אלימות גואה בי. גואה. אני לא יכולה לתאר את זה, אני הייתי מוכנה, לא נעים לי להגיד, לרצוח. ונורא נבהלתי. תראו, יש כל מיני מחקרים שעושים בהם שימוש בעולם של האקטיביזם והמנהיגות לשינוי חברתי, שמנסים לתת הסבר נוירולוגי לעניין הזה של אלימות. כשאנחנו בסיטואציה שאנחנו מרגישות מאוימות, אנחנו חושבות רק עם החלק, עם האמיגדלה בעצם, כל יתר המוח מושבת, אנחנו חושבות רק עם האמיגדלה, ואז יש מספר תסריטים מאוד מוגבל, הרבה מאוד מהיכולות האנושיות שלנו מושבתות, ואז יש לנו fight, flight, ואפיז. זאת אומרת, אנחנו או אלימות, או מגיבים באלימות, או בורחות, כמו האימא הזאת שכל מה שהיא רצתה זה להגן על העובר שלה ועל התינוק שלה ורק ניסתה לברוח, או אפיז זה כאילו אנחנו מנסות להתחנף או לרקח את הסיטואציה. אז הרבה פעמים התגובה האלימה היא כנראה התסריט שהכי זמין במוח בשלב הזה. אבל אני חושבת ש... וסיטואציה של שוטרים מול מפגינים היא סיטואציה שבה גם המפגינים וגם השוטרים מצויים במין מצב כזה, שכאילו הכל, הפיוזים דרוכים לחלוטין. רואים את זה בכל ההמגנות. נכון, אבל העובדה היא שבבלפור, ששם היינו מאוד קרובות, ראינו שמי שהיו אלימים, זה השוטרים ולא המפגינים. מעניין, זה self-perpetuating אולי. תסתכלי גם, אני לא יודעת אם קרה לכם, אבל צריכים לעמוד עם מראה. כשאנחנו היינו מתרגזים על הילדים שלנו, קצת יותר מדי, וכעסנו על עצמנו, התרגזנו יותר. זה איזשהו self-perpetuating, כן, משהו שמזין את עצמו. נכון, אבל גם כשנורא התרגזת על הילדים שלך, ציפי, אני יכולה להעיד על עצמי, ואני מניחה... לא פגענו בהם פיזית. אחר כך הלכנו את עצמנו שאולי אמרנו כל מיני שטויות חולניות, וכן, ועבדנו על עצמנו כאילו בעניין הזה של... אבל לכן אני חושבת להסביר את האלימות בזה שהגרעין הזה קיים בכולנו, הוא לא קיים בכולנו באותה מודעה, ועובדה שגם כשהגענו למצבי קסה בכל מיני סיטואציות, גם אישיות וגם פוליטיות, זה לא בהכרח יתרגם. אני חושבת שפה... השוטרים היו אלימים כי זאת הפקודה שהם קיבלו, אלה ההוראות שהם קיבלו, אנחנו שמענו בעצמנו, זה גם היה ממש ראית מתי הפקודה מלמעלה הייתה להכיל, ומתי הפקודה הייתה לא להכיל, ועד שעה מסוימת מכילים, ומי שעה מסוימת דוחפים, והיה ברור שהיו שם פקודות והוראות, והייתה מה שנקרא רוח המפקד. עכשיו רוח המפקד הזאת היא לא באה משום מקום, את מדברת, על טקסטים ציפי, וזה משמח אותי נורא, אבל היה שם הקשר, כי הרי המפגינים היו אנרכיסטים, נכון. ומפיצי מחלות, ובוגדים, ועוכרי ישראל, הרי היו עומדים שם הביביסטים עם השלטי ענק של שמאלנים בוגדים, וזה לא התחיל בבלפור, זה התחיל יותר מעשור, אני קוראת לזה התרת דם פוליטית, שאת אומרת, יש כאן קבוצות הולכות וגדלות, זה התחיל כמובן עם האזרחים הערבים ושמאלנים, שיש קבוצות הולכות וגדלות שדמם הפוליטי מותר, זאת אומרת, מותר להגיד עליהם שהם בוגדים וכו' וכו'. אז זה לא קרה רק בבלפור וזה לא קרה בוואקום. היה פה איזושהי התרת דם פוליטית, ובהקשר שאלתם מה הלאה כאילו בעניין הזה, היה כאן עניין של להפוך את זכות המחאה, שהיא הדבר הכי בסיסי בדמוקרטיה, כן? יש לנו את זכות המחאה, זכות ההתאגדות, זכות הדיבור, שאלה הדברים הבסיסיים לפני הדברים העמוקים יותר בדמוקרטיה, שלהפוך את זה לפעולה פלילית,
שלהציג את זה כפעולה פלילית, זאת אומרת להפליל אזרחים שמפגינים, וזה שוב, זה חלק הצדקה. זה רצף אבל של, בארצות הברית יש להם סטיקר כזה, Dissent is an act of patriotism. וזה לא בא סתם המשפט הזה, שהתנגדות זה מעשה פטריוטי. מפני שזה בא גם בתקופות שבהן בארצות הברית הייתה אווירה פוליטית, כן? לא כל כך מזמן, שהתנגדות היא דבר לא פטריוטי. היא מעשה של היעדר נאמנות לשליט. עכשיו, אז היה כאן איזה מהלך של לצייר את המפגינים כעבריינים, כמי שביצעו מעשה פלילי בעוד ש... אז לדברים האלה יש הקשר, ובעצם פה קטי אולי באמת נספר על מה אנחנו רוצות לעשות הלאה, אז אחד מהם, תכף קטי תספר, שהעניין הזה של... זה כאילו לפרק את זה, to unpack, כאילו להחזיר את העניין הזה שהתנגדות ומחאה היא, היא, היא מעשה אזרחי, זו חובה שלנו, את דיברת על accountability, זאת האחריות שלנו, אם אנחנו רואות עוול, אם אנחנו רואות שחיתות, אם אנחנו רואות משהו שהוא לא כראוי, זו חובתנו המוסרית לקום ולהתנגד, ולהגיד אנחנו לא בשמנו, לא רק לא בשמנו, אלא אנחנו נתנגד באופן פעיל לדבר. אבל את זה הם הפכו לדבר פלילי. כן, אבל זה יותר מזה. אני בטוחה שכולנו, קצת אולי אני מגזימה, אני לא יודעת על צילי, עליכם, הצורך שלי למשל, ואני בטוחה גם שהרבה, יש כמוני, שרוצים to reclaim, לקבל בחזרה נתחים, שכבר אינם סביבנו, שהגיעו לשיא במה שאת אומרת. זאת אומרת, אני לא כל כך מבינה למה את מתכוונת כשאת אומרת to reclaim, to לקבל נתחים, על איזה נתחים? אני מתנגדת, קצת יותר סולידריות, קצת יותר חופש דיבור, קצת יותר, פחות אלימות. אותי תמיד מעניינת הזווית של הזרוע המבצעת. השוטרים הם חלק מאיתנו, הם חלק מהחברה שלנו, לכל אחד יש מהם את הדעה שלו. הם מצויים בנקודה מסוימת שהם משרתים את הגוף ששולח אותם לפעילות מסוימת מול אנשים שלהם או שהם מסכימים איתם או שהם לא מסכימים איתם, ומעניין אותי תמיד להבין מה קורה אצלם באותו רגע בזמן שהם צריכים להוציא לפועל את הפקודה, מה זה מעורר אצלם באופן אישי, כי זה כאילו אפשרות של ניצול הזדמנות להביע משהו שלכאן או לכאן שהם מסכימים איתו או לא, ואיך הם מרגישים עם זה אחר כך. ואני זוכרת באופן דומה את האינטיפאדה הראשונה, כשהחיילים הראשונים יצאו לעזה, ולא דיברו על זה, לא דיברו על זה בחדשות, לא גילו בדיוק מה קורה. וכשהיו מגיעים חיילים ממילואים עם חיוורים ושקטים, ואנחנו לא ידענו מה עבר עליהם, יחד עם זה אנחנו יודעים שהיו חיילים שזה פשוט שחרר אצלם איזה דרור שהם יכלו, הייתה להם לגיטימציה לעשות דברים שהם לא יכלו לעשות את זה במסגרות אחרות. השאלה באמת מה קורה לאינדיבידואל בתוך הדבר הזה שאתה משרת במקום מסוים שאתה חייב לשרת את השלטון שלך נגד העם שלך או נגד עם אחר, ומה קורה לך כאזרח? זאת אומרת, איך אתה מקבל את זה? אתה יוצא מהמשטרה או נגיד היום אתן שתיכן נפגשות עם כל השוטרים שהיו בירושלים ומנסות להבין מה קרה שם. יש איזה משהו שהוא בלתי נתפס ובלתי אפשרי להכיל. איך אתה משרת את האנשים שלך נגד האנשים שלך ויוצא כמו חיה רעה. ובלי חמלה ובלי... אז זה לא שאני לא יכולה להבין את זה. יש דבר בסיסי ששני דברים הייתי מחלקת את כל השיחה, מה שאמרת שמאוד מרתק. וישר עשית החיבור שהוא בעצם הבעיה הכי גדולה שלנו. כששאלנו את השאלה מאיפה אלימות, אלימות נולדה בצבא. נקודה. אין אזרח ישראלי שלא התגייס לשרת במשטרה, שלא שירת בצבא. אתה לא יכול להתגייס למשטרה, לצבא, למעט אזרחים ערבים שעוברים בדיקות מאוד מיוחדות, שמותר להם להתגייס למשטרה, אבל אתה חייב. אז בוא נתחיל מזה שהבסיס האלים הראשוני, או ההתנהלות הזאת של להיות תחת מערכת פיקודית. אני לא חושבת, האלימות... רק שנייה. אני גדלתי במשפחה, כל הצד של אבא שלי, הם היו בית אלים,
לא היינו בצבא, לא היינו אפילו בגדנה, עוד לא היינו בצופים. כן, אבל אני לא, אני לא מדברת על אלימות בתוך המשפחה. אני מדברת על אלימות כממוסדת, אלימות של אדם שלובש מדים, שאחד הדברים הראשונים, כשניגשתי לשוטר בשבוע הראשון, ואמרתי לו, אתה יודע מה התפקיד שלך? התפקיד שלך זה לשרת. אז הוא הסתכל אליי ואמר לי, ממתי אני משרת שלך? אני עובד. הם לא הבינו את המשמעות, ואחר כך לאורך כל הדרך, איפה שהיו שוטרים שעוד אפשר היה לדבר איתם, קשובים או סקרנים, או כשהם עומדים בצד באיזה מחסום ומשועממים, ואפשר, יש לך איזה רבע שעה של מגע אנושי איתם, כי בסך הכל, הילדים של האימהות שלהם גם, את מבינה שאין להם מושג, אין להם מושג מה זה אומר התפקיד שלהם, הם בעבודה, הם מקוילים כמו מכונה. וכשאני אומרת צבא, כשאתה בא אחרי מגיל 18, לתוך מערכת היררכית, פיקודית, הוראות, אין לך שיקול דעת, והכל עובד דרך הקנה או דרך סימון המטרות שלך, ואיזה מטרות, ואתה לובש מדים ומגיע למשטרה, שם אנחנו מתחילים לראות את הניצנים של הפורענות. אני מסכים, הלימוד במשפחה, הרבה פעמים, ואני עשיתי סרט על הלימוד במשפחה, והייתי בכל המקלטים, וזה לא רק נשים עם מעמד נמוך, זה גם אצל עורכי דין, אצל רפואה, והם לא יודעים, ובחוץ לא רואים, בחוץ הכל בסדר. והגברים האלה הולכים הרבה פעמים לעבודה, והם עובדים, והם פעילים, והם ברמות גבוהות, ויש להם הכל איך שמגיעים הביתה. אבל הקטע הוא שכשמגיעים לצבא, ויש, ואני לא מדבר, אני מדברת על מקרים, יש הרבה מקרים, מגיעים לצבא ויש לגיטימציה לשחרר את ה... מקבלים לגיטימציה לשחרר את האלימות, ומנצלים אותה בצורה כזאת, מנתבים אותה למקום המסוים הזה. זה מה שאומרת, זה הצבא. אבל בצבא ניתנת הלגיטימציה, כי יש אפשרות ויש כלים, והם מקבלים פקודה לעשות משהו. השאלה באמת, מה קורה, איך, איפה נפגשים עם האנשים האלה אחרי השירות? מה קורה שהילד שלהם עומד מולם, מה, בתוך ההפגנה? מה קורה שאימא שלו עומדת מולו בתוך ההפגנה? יש איזה משהו בסיסי שהמערכות משתמשות בנתונים האלה כדי להפעיל אנשים מסוימים. כן, אבל יש כאן משהו הרבה יותר גדול מזה, כי בתוך בלפור, השוטרים המגויסים, היה גל גדול מאוד בתחילת המחאות של שוטרים שהזדהו עם ההפגנה, או שוטרים עם תודעה אזרחית הרבה יותר גבוהה, שסירבו מצפונית להגיע לבלפור. ולאט לאט, לפחות ופחות, ראינו שוטרים כחולים, וראינו יותר יסמים במשמר הגבול, שאלה כבר מכונות פוליטיות עם אג'נדה פוליטית, במיוחד משמר הגבול. ואנחנו רואים נשמע לגבי. אז כן יש, תראי, זה כמו בארצות הברית בבלק לייף מטר, המון שוטרים התפטרו. השוטרים שלא עמדו בהתקפות וביחס של הציבור ושל הממסד כלפיהם התפטרו. זה הגיע למצב שנשארו כל השוטרים, כמו שאת מדברת על היסם, והתחילו לבקש להתגייס מחדש, כי לא היה מספיק כוח. כי השוטרים הטובים אמרו, אנחנו לא מוכנים לקבל יחס כזה, לא מוכנים להיכלל במשהו כללי נגד המשטרה, אנחנו אנשים טובים שבאנו לשרת. ויש באמת, אבל זה באמת הבדל בתפיסה האישית של, שלך כבן אדם, ולתרבות שאתה בא ממנה. תראו, אני מדברת, אני חוזרת חזרה לטקסטים, זה לא יעזור, גם הכתובים וגם המילוליים. כי אנחנו גם רואים מה קורה של ילדים בגן. אין ילדים. יש אלימות, יש בולינג. בארץ, אני לא יודעת, האמת היא שאני לא יודעת אם זה אפילו. כשאנחנו גדלנו בבית ספר תל חי, ברחוב זמנוף, את שמעת על בולינג? אני פעם חטפתי. אני לא. טיפי, אלימות, אלימות תמיד הייתה. כשדיברת על ריקליימינג, אני ניסיתי לחשוב, אפרופו, אנחנו הרי עכשיו עוקבים אחרי, עוקבות אחרי מה שקורה בשייח' ג'ראח. העוול של שייח' ג'ראח מתאפשר בגלל חקיקה משנות ה-50. חקיקה שהיא עוול. גם ביפו. שהלאימה את האדמות, שהפכה את זה לבלתי אפשרי לפלסטינים אי פעם לדרוש את הבעלות על האדמות האלה. אז האלימות הממסדית הפוליטית לא נולדה לא בעשר השנים. חמודה, לאלימות הממסדית הפוליטית הייתה גם נגד יהודים. יש בדיחה קצת גסה, אבל היא חמודה. של למה כלבים מלקקים את הביצים שלהם?
כי הם יכולים. כי הם יכולים. והסיפור הוא למה משטרים מפעילים כוח על האזרחים שלנו? כי הם יכולים. למה חיילים מגלים אלימות בזה? כי הם יכולים. למה שוטרים? כי הם יכולים. זה חוזר, שוב, זה חוזר לכוח מבני. ואני חוזרת לעניין הזה של הציות. מפני שלא לציית, זה סוג של פריבילגיה, אוקיי? לא לציית, ותראו מה קורה לשוברים שתיקה למשל. תראו מה החברה הישראלית עושה לחיילים שאפילו לא סרבו פקודה, אלא בדיעבד, אחרי שהם לא סרבו פקודה, הם באים ונותנים עדות של זה מה שאנחנו עושים בחברון ובשטחים ובזה, בשמכם, בשם החברה הישראלית, והחברה הישראלית, במקום לקחת את הסיפורים ואומרים, מה אנחנו שולחים את הילדים שלנו לעשות? במקום זה החברה הישראלית אומרת, בוגדים. זאת לא אומרת, חושבת פה... לשלוח חיילים בני 18, להעמיד אותם מול אוכלוסייה אזרחית, ולהחליט עבורם איך הם יחיו, זה לא אלימות כלפי הנערים האלה, הם בחיים לא התאוששו מזה. אני מסכימה איתך, אבל את יודעת, זה נורא מעניין, כי אני חושבת שאנחנו עסוקות פה בשאלה, שזו שאלה נורא מעניינת, של הרשת, לרדת לשורשי האלימות, לרדת כל זו לשורשי האלימות. כי הרי אנחנו יודעים שגם הרבה מאוד תוקפנים מיניים היו קורבנות לתוקפנות מיניים. אז את תמיד יכולה לחזור ולהגיד, טוב, אנחנו צריכים לעקור את האלימות האנושית מהשורש. אני לא יודעת איך עושים את זה. אבל כן אפשר לעשות, אבל כן אפשר לקבוע, מדינה יכולה לקבוע כללי משחק. לא, אלף אפשר לקבוע כללי משחק. הורים יכולים לקבוע כללי משחק, מנהלים יכולים... נכון, כללי משחק. את יכולה לקבוע כללי משחק, ואת יכולה גם... וזה חוזר לתפקיד בעיניי הנורא משמעותי של האימהות, גם בבלפור וגם הלאה. אנחנו רואות אתכם. אנחנו רואות אתכם. תראו, אנחנו יכולים, למשל, אפרופו אלימות במשפחה, בדרך כלל אנחנו לא נראה, זה קורה פה ושם, אבל זה די נדיר, שגבר יכה אישה במרחב הציבורי. נכון. הוא גם לא במשמעות שרואים. משמעויות. הוא יעשה את זה בבית. נכון. כשלא רואים, כשהשכנים עושים את עצמם שהם לא שומעים. זאת אומרת, העניין הזה של אנחנו רואות אתכם, ושזה לא דבר שעובר בשקט, ושלא עומדים מנגד, אני חושבת שהוא קריטי, גם באלימות משטרתית, גם באלימות של חיילים, וגם באלימות פוליטית וממסדית. העניין הוא שצריך לעמוד מול זה כל הזמן, בכל מקום, ולאו דווקא באופן מאורגן, וזה החלק הכי... לא, אבל האופן המאורגן הוא נורא משמעות. ברגע שאת פונה לאימהות, הצורה שבה היא מדברת, הצורה שבה את מדברת, לפנות לאימהות, זה ילך. זה כמו שהיה אימהות, זה היה ארבע אימהות. ארבע אימהות גרמו לי. ארבע אימהות, ואימהות בשחור, ו... לאורך כל הדרך, אימא היא תפיסת עולם מיתית במובן הזה, ותמיד לאימהות ולנשים היה תפקיד לאורך ההיסטוריה, במיתוסים ובמציאות, ואנחנו יכולות לחולל את השינוי. וכדי להבין שגם חלק מהעניין של האלימות שאנחנו מדברים עליה, אל תשכחו שאנחנו גם שותפות לה. ודאי. מאוד. אנחנו מגדלות את הבנים האלה. נכון, לכן היא אומרת, אנחנו מגדלים את הילדים האלה. ולפעמים האמא הזאת שבאה וטוענת על אלימות, למה? בואי תראי איפה את נאפשרת לבן שלך להתנהג באלימות כזאת כלפי החברים שלו, הסביבה שלו, העבודה שלו. תחשבו מה קורה אתמול עם הילדים שפוצצו את הגורי כלבים בחזיזים. לא, לא, זה... זה בא מאיפשהו. זה מפחיד נורא, וזה דבר היום, וזה מזעזע. כן, לא, תשמעי, זה גם, זה כל כך מסובך בנות, זה בין נכון. השאר, כל הסיפור, העוצמה של הקונפורמיות, לקבוצה שלך, אפילו הקבוצה של חמישה, לפעמים זה יותר קטן, זה הצורך, הדרישה לקונפורמיות. השאלה היא קונפורמיות למה, תשמעו, אתם נכנסתם אני הולכת להצטרף, אני פשוט המומה במה שיכול לגרום הצעד הזה שאתם עושות. כן אימהות, זאת אומרת, אין בכלל ספק, אני לא רוצה לעשות ספוילר, אבל הסרט האחרון שעשיתי, ממש לפני הצילומים, כשאני הלכתי לשאול, האם יכולה להיות חברות בין שתי נשים ערבייה ויהודייה,
ואחרי שנים שניסיתי לעשות את הסרט, ואחרי המון שכתובים, ממש לפני הצילומים, פרצה לי שורה, שבעצם האימהות שואלות, איך אנחנו חרבנו את הכל? How did we screw up? מה שנקרא. זאת אומרת, זה מה שאת גם אומרת. אנחנו אימהות, ואני פמיניסטית או לא פמיניסטית, אני כן פמיניסטית, אבל אני באמת חושבת שלנו יש יותר אחריות. אנחנו קיבלנו יותר אחריות. לא מרצה לא, קיבלנו אותה. מצד אחד זה הכל האימא, ומצד שני, יש לך דברים חיצוניים שזה לא תמיד האימא, ואז את אומרת, אז איפה הגבול? איפה מתחילה האימא, איפה נגמרת האימא? אבל תמיד זה היה, הגבר הוא צייד והאם הבית. איך אומרים בצרפתים? שער שלפן. אז לחפשו תמיד את האישה מאחורי גם הגבר המצליח וגם הגבר האלים. מי מאפשר את הדבר הזה? נכון. ואני חושבת שהייתי בהתחלה, כשהקמנו את האימהות, איכשהו חיברו אותי לקבוצה של, בקבוצה הסגורה בפייסבוק, של אימהות של שוטרים ונשים של שוטרים. וואו. והייתי בהתחלה כמו זבוב על הקיר, רק כי הם שיתפו את כל מה שהשיח התקשורתי שהיה, ואת ראית האלימות של הנשים כלפינו, האימהות, וההצדקה של הבעלים, של הבנים שלהם, של החברים שלהם, בזה שנכון מגיע להם, מה הם הולכות במפגנות, מה פתאום? ואז ראית שאין לי מה לעשות שם, כי שיח כזה שם מרוקן אותי, באיזשהו שלב מישהו עלה, כי יותר מדי זמן הייתי על איזו קבוצה שדיברה, והשם שלי כבר היה מוכר, ואז העיפו אותי וחסמו אותי מהקבוצה. כי יכולתי להוציא משם מתאמים. זה גם אלימות. ברור. Yeah. יכולתי להוציא משם מתאמים, אבל אמרתי לא, אני מכבד את הפרטיות שלהם, אני מכבד את המרחב הסגור שהם עשו, ומותר להם בבית שלהם להתבטא. זה עצוב שהם לא מאפשרות שיח אחר. זה עצוב שהם לא מאפשרות לראות שרק רגע, הבן שלך עכשיו הרביץ לבן שלי, הבן שלי היה הקצין של הבן שלך. והוא עזר, כאילו, היו סיטואציות שם של חיילים ומפקודים, ואיזה פקוד, איזה טבח שהתגייס למשמר הגבול, עיקת המפקד שלו. היו שם סיטואציות מוזרות, והן כאילו הליבה של הבעייתיות החברתית הישראלית. ולכן אני אומרת, אחד הדברים שאני חושבת, אם אנחנו עוברות לשלב הבא, זה בעצם איך אנחנו מפרקות את השיח הזה. ובדרך עשינו כמה וכמה מהלכים, עם להקים את ברית האימהות, וחמוטל כמובן חידדה אותו לברית האימהות, מתוך תפיסת עולם הרבה יותר רחבה, הרבה יותר מכילה, הרבה יותר דומיננטית. זה שלקחת באמת את המודל הזה של האימהות שהצלחנו לצבור לעצמנו תעודה תקשורתית והזדהות תקשורתית וחברתית, ולמנף את זה לפעילות נגד הכיבוש ולמנף את זה פוליטית, זה הדברים שאנחנו מעניין אותנו היום לעשות. את יודעת, אני לא רוצה לגעת במקום כל כך... דבר ראשון, אני באמת מקנה, אני לא יודעת הרבה עלייך, אבל חמוטל, אני ממש מקנה בך בבית שגדלת. אבל את לא נעית ברגעים האחרונים שאני לא כך, לא יכולה להבין איך הוא יסתכל על העולם בסוף. איך הוא יסתכל על המדינה שלנו. כשאני אומרת to reclaim, אני שואלת את עצמי, מה הוא חשב? למה הוא התגעגע? מדברת על אבא שלך. כן. תראי, זה נורא מעניין, אני לא יודעת אם הוא התגעגע, זה נורא מעניין, כי הוא כמעט עד הסוף המשיך להוכיח באהבה, זאת אומרת, זה לא, אני לא חושבת שהיה לו איזה נוסטלגיה כזאת של להתגעגע למה שהיה פעם, כן היה העניין הזה של באמת, של התפיסה של התפקיד של אמנים, של משוררים, של אנשי רוח, של להציע איזשהו מצפן מוסרי. עכשיו, אני חשבתי על השאלה הפותחת שלך, ציפי, ואני חושבת שאני יודעת מה המקור לאלימות בעולם, כפמיניסטית, אני לא יודעת אם זו תשובה נכונה או לא, אבל אני חושבת שהפטריארכיה היא המקור לאלימות בעולם. עכשיו, פטריארכיה זה לא... בוודאי שיש נשים שהן אלימות, ובוודאי שיש נשים שמשתפות פעולה, עם הסדר החברתי הזה, כמו שיש גברים שאגב יוצאים נגדו, זה לא עניין ביולוגי. אני חושבת
שזה שאנחנו מדברות, למה התעקשתי על העניין של אימהות ולא אימהות? כי זה לא הסיפור הביולוגי, זה לא הסיפור הביולוגי. בעיניי אימהות זה עמדה מוסרית, זה עמדה פוליטית, והיא דרך אגב לא שמורה רק לנשים. ופה מי שעשתה לי הכי הרבה סדר בראש זה פרופסור קרול גיליגן, שאמרה שתחת פטריארכיה, באנגלית זה נשמע יותר טוב, היא אומרת, under patriarchy, care is a feminine ethic. Under democracy, care is a universal ethic. וזה הסיפור, מפני שאנחנו לא רוצות להיות האלה שכנשים, אנחנו אלה שמחזיקות את האתיקה של הדאגה ושל האכפתיות ואת הפוליטיקה של האהבה. אנחנו רוצות לנפץ את הפטריארכיה, יש לנו המון סבלנות, עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה, מה שנקרא, אנחנו, יש לנו סבלנות, זה לא זבנג וגמרנו, אבל הסיפור פה זה לפרק כל הזמן את המבנים האלה שנותנים עדיפות לגברים על פני נשים, ליהודים על פני ערבים, ללבנים על פני כהי אור, זאת אומרת, יש פה כל מיני מבנים. תגידי, עשרת הדיברות עושים העדפה מגדרית? מה? עשרת הדיברות. כבד את אביך ואת אמך, דווקא עשרת הדיברות, תראי, צריך להחליט מי בא קודם. אבל בגדול זה ערכים אוניברסליים. ואת אמך. בגדול זה ערכים אוניברסליים. אל תנאף ולא אל תנאפי. לא בסדר, אבל הכל תנאי לה. אל תגנוב, כל הוא בלשון זכר. שאם כולנו היינו הולכים, כל העולם היה הולך לפי עשרת הדיברות, אלא אם כן אני... נכון, אבל כאמין האנושי עושה לעצמו הנחות. הרי מה קורה? למה אנשים מרשים לעצמם להיות אלימים? כי הם משכנעים את עצמם שמי שהם אלימים כלפיו, הוא או חפץ שלהם, כן, או רכוש שלהם, כמו שקורה הרבה פעמים, גם בעבדות, אבל גם, סליחה, באלימות כלפי נשים, או נחות מהם. אנחנו הרי מכירים את כל, נעשו על זה הרבה סרטים ומחקרים וכולי, של איך עובד המערכת ההסברה המאוד, הפרופגנדה המאוד משומנת הזאת, שגורמת לאנשים לחשוב שקבוצה אנושית אחרת היא פחותה מהם, ולכן יש הצדקה לאלימות הזאת. משום מה, וזה דבר שגיליתי אותו כמה פעמים לדאבוני בחיים, יש לאנשים צורך להרגיש עליונות על מישהו אחר. אפילו אם אתה בא מהמקום הכי נמוך, יש איזו נשימה לרווחה שיש מישהו יותר נמוך ממך. הם צריכים כאילו ליצור את הסיטואציה של מישהו יותר נמוך כדי שהם יהיו יכולים להיות שווים במשהו. מצד שני, הם מרוויחים מזה שהם לא מאפשרים לעצמם לצמוח, כי בעצם אז התקרה שלהם נוגעת ברצפה שלך, ולא טוב שם, לא צריך להיות שם. זה מין מכלאה שהאנושות יוצרת, על, לשם אנחנו לא שייכים, אבל לשם יותר טוב שנהיה מעל זה. כל פעם יש איזו משבצת שנתפסת, ויש איזה מישהו שמופסד מזה, ומישהו שמרוויח מזה. אני חושבת שהמצב הקיומי שלנו הוא כל כך טבוע בחוסר שוויון הזה, שאני אפילו לא יודעת מאיפה להתחיל לחשוב, לפרק אותו. האמת, צריכים לשבת שעות, פשוט, ימים, שנים, כדי למצוא את הדבר הראשון שאפשר להתחיל איתו, השני, השלישי. אני סתם אתן דוגמה. למשל, שחושבים על מה עושה, איך מתפתחת אישיות של אישה מוכה. מאיפה זה בא? זה בא מאיזשהו מקום. מאז שאנחנו קטנות, is to please. או לרצות שיובו אותנו, לרצות לסת... יש, למשל, סתם אני אומרת, דוגמה אחת, אפשר בכל סיטואציה של אלימות, לחפור פנימה ולחפש לפחות דבר אחד שנבין, מאיפה זה התחיל, מאיפה זה בא. ואני חושבת שאתם יכולות להגיע לשם. אני כל הזמן, לא נעים לי, רודפת אחרי צילי, כבר מסכנה, אני ממש חופרת לה בצורה... צילי, תלכי להקים בקשה את הקבוצה שיהיה לה ויז'ן לאן אנחנו הולכים. איפה? קחי, אני רוצה שתחפשי אנשים פה ובכל העולם שיחשבו לאן אנחנו פוסעים. איזה מזל שיש ווייז. אני חופרת עליה משהו. עכשיו אני חופרת לכם. אני חושבת שלכם, אני לא צוחקת. יש את היכולת לקלף בכל סיטואציה של אלימות. מאיפה מתחילים? לקלף, לקחת את הזמן, לקלף ולראות. למשל, מה שאמרת עכשיו, בגדול אני מסכימה איתך, זה הפטריארכליות, את צודקת.
ואחר כך לרדת יותר נמוך ולפרק, ולמצוא בכל סיטואציה משהו שאפשר להתחיל לעבוד איתו. כזה, וואו, היום בכלל, איפה שאת לא מסתכלת. אבל יקירותיי, בואו נהיה רגע אופטימיות, כי העולם, העולם הולך לקראת יותר שוויון, לא פחות. נכון. בואו נזכור שלפני 100 שנה לא הייתה לנו זכות הצבעה. אני חושבת ולא היה לנו זכות לרכוש על שמנו. ובחרו בשבילנו מי יהיה הבעל שלנו, לא קראו לזה בן זוג. וזה היה ברור שאם אנחנו לא מתחתנות, אז הלך עלינו. כן, אז העולם, העולם... חלק מתוקן, מהעולם, חלק. אני לא חלק יש... מהעולם, חלק. אבל יש איזשהו תהליך, צריך לזכור. זה ככה... אחרים זה יחלחל למטה. כי תמיד אני אומרת, גם העניין המיטו, הוא עובד בשביל בנות כמונו. אני לא חושבת שהן עובדות של הבנות בבית חרושת לאוף באיזה, סליחה שאני אומרת, יופנה. שמה אין להם את האופציה למיטו, לא קיים. אנחנו מקוות שזה יחלחל לשם. זה כן. אפילו המיטו יש לו, זה נכון. כל תרבות הצריכה המערבית, אוי, בנות. בנויה על הגבילי מעמדות הרבה. אף אחד, זה כמו שאמרתי פעם, אין מצב שמישהי תצא מהבית, ולא תבדוק שהיא תמצא חן בעיני הצד השני. זה תמיד ינצח, כי ככה, כי ככה גדלנו, וככה הכל בנוי. יש איזה משהו, זה כמו שלטווס יש את הזנב היפה, ולטווסית יש את הרחם, ככה זה בנוי. על זה אנחנו בונים ובונים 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 תזות, אבל בעצם כל הזמן רובנו מתפקדים ברמה הראשונית. צדים אחד את השני, הורגים אחד, תחשבי על כל החברות הנכשלות, על כל לא, אבל זה הסבר לא, אחד, זה הסבר, את זה יהיה חלחל. זה לא עניין של הסבר. זה מחלחל. זה עניין של תמונת מצב. מחלחל. אני בעד, אני מאוד בעד, אבל... לא, כי זה הסבר, אני חושבת שצריך לשים לב לזה, כי הרבה פעמים, אני, אם יש משפט שמקפיץ לי את הפיוז באמת, זה כשאנשים אומרים לי, אבל מה את רוצה? זו דרכו של העולם. מה את רוצה? לא, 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 לא מקובל בכלל. כאילו, זה לא דרכו של העולם. אני לא מאמינה בזה. אנחנו לא נולדות עם הרצון לשאת חן. לא. אוקיי? לא. אנחנו לא נולדות עם זה. אני לא מאמינה שזה דבר... אני עשיתי סרט על נשים רכות, ושם התחלתי בילדות, לראות מאיפה זה בא. אבל יש לנו, יש לנו את הקטע שאנחנו מסתכלים על תינוקות שעושים חנדלך, אנחנו קוראים לזה חנדלך, על כלבלבים שעושים חנדלך כדי לקבל... אבל זה שני המגדרים. למה הלא מתישהו, תינוקות עושים חנדלך, גורים עושים חנדלך, גם הזכרים וגם הנקבות. מגיע שלב מסוים, שאנחנו מעבירים מסר לבנים. מתעלים את זה לצד הזה ולצד הזה. לחלוטין. זה לא משהו מולד. זה לא משהו מולד. זה לא מולד. הדבר המתוק הזה הוא לא משהו מולד. אבל הדבר המתוק הזה הוא החומר גלם של כל מי שאחר כך מתווה את הדרך כדי לשלוט בסיטואציה. זה מה שאנחנו חוזרים לפטריארכיה. אבל זה לא פותר לנו את הבעיה של האלימות הממוסדת המשטרית. לא, אנחנו לא מדברות, אני לא מדברות דבר אחר. אני חושבת שאנחנו כאימהות, אני חושבת שאני קצת ככה נורא חשוב, אנחנו כאימהות לוקחות את המשימה של לדבר על אלימות ממוסדת ואיך אנחנו יכולות כגוף, כארגון, כלקחת אחריות על עצמנו ולמסות לשנות את דפוסי ההתנהגות, את המחשבה. אנחנו מתמילות בזה, גם בבית. ומשם, את רואה, יש קיימים כל כך הרבה ארגונים. תמיד אני אומרת, מהרגע הראשון שאני גמד על כתפי ענקיות, אני פשוט נחשפתי לעולם ענק של אקטיביזם נשי, בכל ההיבטים, בכל הזוויות הכלכליות והאלימות. עם יחד, אלימות זה אלימות זה אלימות. ולכן אני אומרת, אבל אם יש לנו משהו, ואם יש לנו איזה ערך מוסף שהבאנו לדיאלוג הזה, זה את המושג הזה של האימהות, ואנחנו יכולות להיות איזשהו חוד החנית של להוביל את זה. נגד הכיבוש, נגד כל חוג אלימות. בשם המוסר, בשם הערך, בשם הפוליטיקה, בשם המקום הזה שגם העבריין הכי גדול כותב לו פה אין כמו אימא. נכון. וגם הרוצח הכי גדול. אז אם אין כמו אימא, רבק תקשיב לי, תבין, אני לטובתך. ומפה אנחנו רוצות להגיד, אנחנו
עוד להתחיל מכאן. אני אופטימית. אני הולכת עם האופטימיות, אגב, אני הולכת עם האופטימיות, לא נעים לי עוד פעם מספר את זה, so far, שאני ביקשתי עכשיו שלהוסיף לצוואה שלי, שעל הקבר יהיה כתוב ממשיכה הלאה. לכן, אני חושבת שיש סיכום. אתם פשוט תמשיכו, ונמשיך, כן, לא, זה באמת, אני שותפה לאופטימיות, בסוף משהו יחלחל. אבל האמת היא שצריכים להצטבד לאימהות ולצרף את כל הקבוצות נגד כל סוגי האלימות, שחוד החנית זה באמת עשייה, מועה. עשייה, עשייה. אנחנו. והדבר הכי, הכי חשוב באמת כרגע מתוך המפגש הזה, באמת לגייס יחד איתכם ויחד עם המפגש, ולכן פה אני מבינה למה היה חשוב לי השיח בעברית, זה באמת להפיץ את זה לכל האימהות. לגמרי. בדרככם ויחד איתכם בשיח המיימם הזה, כשהם יקשיבו לנו ויקשיבו באמת לנשים, שתי נשים שעומדות יחד ועושות את העבודה ממקום של לאן אנחנו הולכות ומאיפה זה בא ולאיך הן ממשיכות הלאה, כי השאלה באמת הגדולה אחרי שבלפור התפרק וכולנו התפרקנו, זו הייתה השנה שחיינו על סטרואידים אנדרנלין. נכון. אנחנו לא ישנו, זה 24-7, ורצנו ממקום למקום. ונכדים שלי מתגעגעים לזה. היום בבוקר בקבמת קפה, בין 9-12, שני הבנים, שיצאו כל שבת לדגלים השחורים, אומרים, חסר לנו. תביאו את הדגלים השחורים חזרה. זה נתן להם כל כך הרבה על להיות חלק. יש גם המון נשים עם ממש פוסט-טראומה, המון עם חבר'ה צעירים שנשארו, כתבי אישום. שכולנו התפוגגנו והלכנו ואנחנו חוזרות כל רגע, כל אחד מאיתנו הביתה, והם צריכים להתמודד עם כתבי אישום, ואנחנו צריכות להוביל מהלך שעושה קלוז'ר, ויש חוק במדינה הזאת, שמדינת ישראל חוקקה ב-2010, של למחוק כתבי אישום למפגינים נגד ההתנתקות, והם מחקו להם כתבי אישום 5 שנים, זה רטרואקטיבי, זה לא חוקתי, אבל זה בסדר, וזה נכון, הייתה כוונה, נכונה, מה שחמוטל אמרה, האי הפללה. כן. לא מפלילים. גם אם זה היה אירוע מאוד קיצוני, מאוד דרמטי, האירוע מבחינתם היה חוויה מאוד קשה, אנחנו אבל רוצים שהחוק הזה גם יהיה צבוע בוורוד ובסגול ובשחור, נכון. ולא רק בכתום. נכון. וזה המהלך הבא שאנחנו מתחילות אותו, כן. פוליטית של שינוי חקיקה, והאי הפללה ומחיקת כל כתבי אישום כנגד מפגינים, גם האתיופים, גם הערבים, כל עוד זה הפגנה לא אלימה, והפגנה, אין דבר כזה הפגנה לא חוקית, כאילו אני לא, ההמצאה הזאת של המשטרה אין חוקי, כי כל רגע ילכה עם מגפון לא חוקי, לא חוקי. והדבר הנוסף בעצם זה להבין שעד שלא ייפטר פה בעיית הכיבוש, אנחנו לא נצא ממעגל הקסם הזה. נכון. והמהלך הבא שלנו זה... להצטרף. ולמהלך... ולעשות. המהלך הבא באמת של חלק מהקבוצה, אנחנו היום בונות אסטרטגיה של 2 מהלכים כאלה, של האחד זה החנינה, והשני זה לצאת בקריאה, תוציאו את הבנים שלנו מהשטחים הכבושים. ולהצטרף לכל ארגוני האקטיביסטים, השמאל שנמצא בשטחים הכבושים, ולהביא את האימהות אליהם. הם סובלים היום מחוסר לגיטימציה, מהדרה חברתית, חוסר התייחסות תקשורתית, הם עושים עבודת קודש, כן. שוכחים מה העבודה שלהם שם, זה להגן על הבנים שלנו, ואנחנו חייבים להוציא את הילדים מהמעגל הזה, שהוא מחמיר ומחמיר ומחמיר מיום ליום. בהחלט. אנחנו נעשה את קטע הסיום בסוף. רגע, רגע, הנה. קטע שקפת. צילי שאלה. אני כבר לא זוכר. ועד פינאלי. צילי, תשאלי בבקשה מה שתמיד יטריד אותך, ומה הלאה. ומה הלאה? לאן אתם פוסעות? לאן אנחנו פונות? אבל טוב שרצינו אותך מהכיפאון חמוטל, כי אנחנו לא יכולות לקפוא עכשיו במצב הזה, צריך להמשיך לעבוד, למלא את הבטריות, להצטרף, לתמוך ולעשות. זה מה שצריך לעשות, והרבה וכל הזמן. וגם אני מקווה מאוד שצריכו לקרוא להרבה מאוד ארגונים עם הנשים, לבוא ולהצטרף אליכם וביחד להיות חוד חנית נגד אלימות. בהחלט. זה ברור. בהחלט. ואני רק רוצה גם, את יודעת, שמעל לכל זה באמת מרחף המשפט הזה, או העבודה של חמוטל, שאומרת בעצם, שירה זה שירה זה שירה, וזה לא חשוב אם זה גברים או נשים, או ערבים או יהודים, ויש משהו שעוטף בעצם את כולם.
אותם מטרי רגש, אותם כמו מטרים של פסנתר, לכולנו יש אותם מטרים. אנחנו צריכים באיזשהו מקום להנפיח בכולם רוח חיובית, אין מה לעשות. נכון. בהצלחה לכולם. בהצלחה. תודה רבה. להתראות. היה כיף. ביי, להתראות. ביי, להתראות בשבוע הבא. להתראות בשבוע הבא. ביי.